שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום נלמד איך למנוע חצ'קונים. חצ'קונים זה בעיה חמורה שמטרידה ילדים, בני נוער וגם מבוגרים. אני למשל מבוגר ויש לי אור שמן. בגלל זה החלטתי עכשיו להפסיק לעשות פילינג עם צ'יפס. בגלל שיש לי אור שמן, האור שלי צריך דיאטה. אני אתחיל למרוח על האור, מלפפון, אבוקדו, סלט, מאכלים בריאים כאלה של דיאטטים, כל מיני ירקות טריים, אני אמרח על הפנים. בגלל שיש לי אור שמן, האור שלי צריך לעשות פעילות גופנית. כל בוקר, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. זה ככה מונעים חצ'קונים.